התקרב אליה, הוא אומרת לי, תלך, תלך, אל תתקרב אליי, רק בגלל שאני בצבע היפה הזה. הגשתי על האלימות המשטרתית על כלל האוכלוסיות. קודם כל זה לא נכון. נכון? אז בואי נבדוק את זה. את הגשת על האלימות נגד עובדים זרים בתל אביב. לא נכון. ממש לא. מעולם לא הגשתי הצעה כזאת. את הגשת ועדת חקירה הזו בהתחלה רק על העובדים זרים, כשכל הרשת זעקה עלייך, אפשר להיכנס לפוסט, אני מסתכל. ואז כל הקהילות הכנסת אותם. רק אחרי שזעקו ברשת, תקפו אותך שאת עושה את זה רק לאשכנזים, אחר כך הוספת ערבים, אתיופים, עובדים זרים. זה מה שעשית, אז גם לשקר צריך לדעת. חבר הכנסת יברקן, אנחנו ממשיכים בהמשך, חבר הכנסת יברקן, תפסיק בבקשה להפריע לי. אתה לא יכול לעבור על זה בסדר יום. תפסיק, תגיש לי את התלונה. בבקשה, תראה כמה סבלנות הייתה לי אליך. אני אצל את זה. חבר הכנסת גדי יברקן לא ראוי לתגובה, אבל מכיוון שהפרוטוקול והציבור ראויים לתשובה, הגשתי חוק נגד האלימות המשטרתית והקמתי שדולה נגד האלימות המשטרתית, שכמו שאמרתי, פוגעת בכל מגזר, במיוחד במיעוטים, במיוחד בחברי אופוזיציה. לפעמים צריך תמונה אחת כדי להוכיח משהו. ומה שראינו קודם בכנסת, שאני כחבר כנסת במדינת ישראל, בא מראה לשרה בישראל, מתקרב אליה, הוא אומרת לי, תלך, תלך, אל תתקרב אליי. רק בגלל שאני בצבע היפה הזה, ואני גאה בו. זה נשמע לי נורא. האם היא דיברה משהו על הצבע? אם לא, תחזור בך. אל תעזרו לי. אפשר לקחת את הווידאו ולהסתכל איך שהיא קמה משם. אוף אוף, מפה את תתקרב אליי. אני לא חושב שהשרה תמר זנדברג הייתה עושה את זה לאחד מחברי הכנסת בבית הזה. מה שקרה כאן זה לא נגדי אישית, ברמה אישית. כל מי שראה את התמונה הזו, זו תמונה שהיא בושה וחרפה.